שלום לכל מדינת ישראל. אנחנו אצל משפחת דקר ברחובות. גברת ליאת דקר, למצב העגום שאנחנו נכנסנו אליו, אני ומשפחתי, ואני מאוד מאוד מקווה שזה יניב תוצאות ואנחנו נזכה לקצת שלווה, שיהיה לנו בית וקורת גג, שלא נצטרך ללכת לרחובות, כי עוד חודש וחצי, חודשיים נגמר לנו השכירות ואין לנו יותר כסף לחדש את זה. פניתם למישהו, דיברתם עם מישהו שיעזור לכם לגבי המצב שלכם, שאתם גרים בשכירות ואבא שלך נכה ואמא שלך גם נכה, דיברתם עם מישהו? פניתי לכמה חברי כנסת, רשמתי המון הודעות, המון מיילים, דיברתי עם כמה חברי כנסת, מיכל, עם בני, עם כתבי חדשות ועוד כמה שלא זכרו לי שמם שהסתכלו לי כרגע. בני מסגני הגיע אלינו הביתה בהתראה מאוד מאוד קצרה, יושב איתנו כאן בסלון. אני מאוד מאוד מקווה שיהיה תוצאות, שאבא שלי, שאחרי כל מה שהוא עבר, מחלת הסרטן והלב ושסתום וריאות, הוא לא מסוגל לעלות מדרגות, כי ברגע שהוא עולה את המדרגות הוא מתחיל לדמם, וברגע שהוא רואה את הדימומים הוא נכנס לפלשבקים ולסיוטים. זה בן אדם שלא ישן לא ימים ולא לילות וחי על המון כדורים ועל המון תרופות, ואני הבת שלו ואני אם חד הורית ואני מטפלת בו ואני דואגת לו, ואני בסך הכל רוצה שאבא שלי יחיה בשלווה, שיחיה כמו שמגיע לו. הוא בן אדם שנלחם למען מדינת ישראל ונלחם בצבא והתנדב במשטרה, והוא היה הראשון שהלך למילואים, איך שקראו לו, הוא ראשון הגיע. וב6-7 שנים האחרונות, ככל שהזמן עובר וככל שהוא מתבגר וככל שהמצב הבריאותי שלו לא בסדר, זה נהיה עוד יותר גרוע ועוד יותר גרוע, ואני מקווה מאוד שבסופו של דבר זה יניב תוצאות ושאבא שלי יזכה לשלווה, שיקבל מה שמגיע לו. זה הדבר שאני הכי רוצה בעולם. אני יכולתי ללכת לשכירות ולקבל סיוע בשכר דירה כאם חד הורית, אבל אני לא יכולה לעזוב את אבא שלי לבד. אין מי שיטפל לו, אין מי שיכין לו את הכדורים, אין מי שיעזור לו. אני מחליפה להם את המסעים, אני מסדרת, אני מבשלת, אני מטפלת בהורים שלי, ואם אני לא אדאג להם, מי ידאג להם? יש דבר שאומר, כבד את אביך ואת אמך, לא משנה מתי. אז אם המדינה לא מכבדת, אז אני צריכה לדאוג לזה ולעשות את זה. ומצער מאוד שאני צריכה להגיע למצב כזה ולפנות לחדשות ולפנות לחברי כנסת ולפנות לאנשים בעלי כוחות, אבל אם זה מה שצריך אני אעשה את זה בשביל המשפחה שלי ובשביל ההורים שלי. דיברתם עם לשכת הרווחה, עם משרד השיקום, מה אמרו לכם? משרד השיקום טוענים בגלל שלאבא שלי היה לו פעם דירה והוא מכר אותה בגלל שהוא עלה במדרגות ואחרי הניתוח של הסרטן יפצו אותו. אז ברגע שהוא עולה מדרגות, ברגע שהוא טיפה מתאמץ הוא מתחיל לדמם, וברגע שהוא רואה את הדימומים חוזר לו פלשבקים וסיוטים, או שהוא מגרה את היד טיפה ונהיה לו טיפה דם אז הוא נכנס לסיוטים, אז הוא לא יכול לעלות במדרגות, אז לא מגיע לו דירה בגלל שפעם היה לו דירה. אני מגיע לי סיוע בשכר דירה כאם חד הורית, אבל לא מימשתי את זה כי יותר חשוב לי להיות עם אבא שלי ולטפל בו מאשר ללכת ולחיות לבד להפסיד את אבא שלי בשביל זה. בני מסגיני, בהחלט שאני רוצה לעזור, בשביל זה גם אני נמצא כאן והגעתי לכאן. משפחת דקל, הבנתי את המצוקה שלהם, מצוקה מאוד קשה, אפילו גם בלתי נתפס. אני הבנתי שהם פנו לכל מיני גורמים. אני מאמין בפנייה ישירה למשרד השיקום, שהוא הגורם המטפל ואחראי, להביא בפניהם את המצוקה ולהכניס אותם לוועדה בין-משרדית שמורכבת מנציגי הבנקים, נציג האוצר ונציג משרד השיקום, שבסמכותם לפתור את הבעיה, אם זה בשכר דירה, אם זה בדירת עמידה או אם זה בכל סיוע אחר, וזה מה שאני מתכוון לעשות. אני העברתי להם את הרשימת מסמכים שאני צריך על מנת שאני אוכל לטפל בנושא, ומבחינתי אני רואה את עצמי חדור
נחוש לפתור להם את הבעיה, ואני אעשה את זה בעזרת השם. כן, אני מבין, בשביל זה אמרתי, המצוקה היא פה מאוד קשה, גם האמא היא חולה, גם האבא חולה במחלה מאוד קשה. הילדה גם יש לה 100% נכות, וכתוצאה מזה היא גרה פה עם ההורים, דבר בלתי נתפס. לכן כרגע במיידית אין מה לעשות, צריך לנסות ולשרוד עם מה שיש, אבל בעתיד לבוא, בעצם שזה בימים הקרובים, אני מתכוון בהתאם למסמכים שאני אקבל להגיש את הבקשה לוועדה הבין-משרדית בצורה המהירה ביותר על מנת שיפתרו להם את הבעיה. ברור, הכל תלוי בהם, כי ברגע שאני אקבל כל המסמכים הרלוונטיים, אני מיד אפעל ללא מנוחה. תודה לך. כל משפחה, אם היא ישראלית, היא משפחה שלי. משפחת דקל היא המשפחה שלי. אני אעזור להם ואני אתמוך בהם בכל התקשורת לקבל מה שמגיע להם מהמדינה. כי זה זכותם וזכות כל אזרח במדינת ישראל. שמי דיקר ליאת, הבת של דיקר דוד, נכה צה"ל. הסיפור שלי, אני אם חד-הורית, ילד בן 5 מקסים, מגדלת אותו בכבוד ובדרך הכי ראויה שיש. אני חיה עם הוריי שהם אנשים מבוגרים, שלא בשיא הבריאות. אבא שלי סובל עם פוסט-טראומה, אמא שלי סובלת עם ברכיים, בקושי עם עורפים, בקושי לחיים, אני מטפלת בהם, אני חיה איתם, אני דואגת להם. הוריי נקראנו למצב כלכלי מאוד מאוד קשה, שלא יכולים לשלם שכירות, לא יכולים לשלם חשמל, לא יכולים לשלם מים וכלכלה. המצב מאוד מאוד קשה, ההוצאות שלנו מאוד מאוד גבוהות, ואני בסך הכל פניתי לעזרה, פניתי לכמה חברי כנסת וכמה אתרי חדשות, חלקם אמרו שיחזרו אליי, שיפנו אליי, שיטפלו בזה. אני מאוד מקווה שככה זה יקרה וככה זה יעשה. מי שהגיע אליי ומי שהרמתי טלפון בתוך שעה הגיעו אליי, זה בני מסגני, יושב ראש העמותה לנפגעי משכנתאות, בן אדם משקרו ומעלה מקסים, נתן לנו את כל החיבוק, את כל החום, את כל האהבה, וינסה לעזור, ואני מאמינה בלב שלם. הלב שלי אומר לי שהוא יציל אותנו ויעזור לנו.